לאחרונה עלו הטרקטורים והרסו את מבנה החטיבה הצעירה בבית ספר אורנים נווה מונוסון לטובת חצר חדשה. צילום מירי שנר, עריכה יאיר פז. היום יום היסטורי, לפי קביעת קונסטרוקטור המבנה באורנים, האגף הישן, החלק היותר צפוני, הוא מבנה מסוכן, ובשיתוף משרד החינוך והעירייה הוחלט להרוס אותו ולפתח במקום חצר לרווחת התלמידים. אני שמח שהפרויקט הזה יוצא לפועל אחרי הרבה שנים, הרבה בזכות דחיפה של שמואל רוטמן, ואני רוצה להודות גם לראש העיר ולמנכ"ל העירייה שהרימו את הפרויקט הזה בתקופה לא פשוטה מבחינה כלכלית, וזה דבר חשוב למען מונוסון. 25 שנים, וזה מוזר לראות את זה ככה. זה חטיבה, התחלנו לפני 25 שנים לחטיבה צעירה, זה היה חדש. קשה לי לראות את כל זה. זה 25 שנים. באמת יוצא לי עכשיו טוב. 25 שנים שלימדתי פה וראיתי את הכל, והתחלנו עם חטיבה צעירה שם, ועכשיו מורידים את זה. אולי לטובת משהו אחר. יותר שטח לילדים, זה טוב. אני בטוח שאנשים שגדלו פה ושיחקו פה, יש להם זיכרונות טובים מהמקום, אבל צריך להתקדם. אני חושב שחדשנות היא דבר חיובי. מצד שני, אנחנו חייבים גם לשמר את המורשת הנפלאה של מונוסון. והנה, אנחנו עושים את זה בפרויקט של ויקי מונוסון. טכנולוגיה חדשה לשימור המורשת שלנו, חדש עם ישן, לא לוותר על המורשת.